רבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור את בעלי הברכה השנתית. השמות ניסים כהן, מאיר כהן, מיכאל כהן, יצחק כהן, צבי כהן, אסף שמילה, מרדכי שבת, יחזקאל שמעון, מלכה זבולון, חיה ברג'ל, שלמה עמר, עמי חדד, נחום כהן, משה כהן ועמוס כהן. הקדוש ברוך הוא יתמלא עליהם ברחמים להם ולבני משפחותיהם, וישמור ויעריך את חייהם בטוב ושנותיהם בנעימים, כל אשר יפנו ישכילו, וכל אשר יעשו יצליחו, ויזכו לרוות נחת וקדושה מכל יוצאי חלציהם בטוב ובנעימים, ויזכו לכל ברכות התורה כפשוטם וכמדרשם. כן יהי רצון ונאמר אמן. פרשת השבוע, אלה תולדות נוח. נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. חשבתי דרך רמז, אנחנו נמצאים בהילולה של מרן הרב עובדיה, ואלמלא שכתוב כזה דבר על נוח, אז היה קשה לומר, אבל בכל אופן אני אומר מה שרבותינו אומרים. רש"י מביא מיד שיש מרבותינו דורשים אותו לשבח, ויש מרבותינו שדורשים אותו לגנאי, אבל בזוהר כתוב שנוח נקרא רעיה שתיה, רועיה שותה. למה? בגלל שכשהוא יצא מהטבעה אז הוא הקריב קורבנות להשם, וירח השם את ריח הניחוח, ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו בוקר טוב לך. עכשיו אתה נזכר להקריב קורבנות? זה היית צריך להקריב עוד לפני כן, עוד לפני שהבאתי את המבול. אז נוח היה רעיה שתיה. משה לעומתו נקרא רעיה מאמנה, משה רועה נאמן, ולכן בהפטרה כתוב כי מי נוח זאת לי, מי נוח המבול לעולם נקרא על שמו של נוח, כי נוח היה צריך להשתדל, הגם שכולם השחיתו, השחית כל בשר את דרכו על הארץ והיה תוהו ובוהו, אף על פי כן רחמיו של הקדוש ברוך הוא גדולים, היית צריך להשתדל, היית צריך להקריב קורבנות, אבל נוח את האלוקים יתהלך נוח. אלוקים זו מידת הדין. את האלוקים יתהלך נוח. בסדר. החלטת שיהיה מבול? שיהיה מבול. אותי תציל? אז בסדר. אבל אני הצלתי, את עורי הצלתי. אבל משה לא ככה. משה אמר עם עין, מחני נא מספרך אשר כתבת. הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה אתה כל כך משתדל? עזוב. ויהי חרפי בהם, ואכלם. ויעשו אותך לגוי גדול. אמר לו, לא, אני לא צריך אותי. אני מחני, אני צריך אותם. מחני זה אותיות מי נוח. נוח אמר, את האלוקים יתהלך נוח. החלטת שיש מבול, מידת הדין, שיהיה ככה. משה לעומתו אמר, לא מי נוח. אמר, מחני, אני לא רוצה את ה... אלה תולדות נוח. מה עמד לו לנוח? אלה תולדות נוח. מה הוא רצה? שיהיה נוח איש צדיק. זה מה, אני בסדר, הבנים שלי בסדר, נוח שם חם ויפת, זהו. אבל מה השאר, מה כל שאר הדור, איפה הם? זה... אצל משה רבנו לא היה ככה. משה היה הולך ממקום למקום, וילך משה. משה לימד תורה את הרבים. זה היה הגדלות. ולמעשה, אם נמצאים ביום הפטירה של מרן הרב עובדיה, אז... אחד הדברים הבולטים אצל מרן הרב עובדיה היה הדבר הזה שלימד תורה לאלפים ולרבבות, לא רק בתורה שבכתב, גם בתורה שבעל פה, היה הולך ומחטט רגליים ממקום למקום. חכם שלום סיפר שבאחד אחת העצרות שהוא נסע איתו, בעצרות שהוא היה נוסע בחודש אלול, זה אומר, הגעתי בשעה מאוחרת בלילה, כבר כולי מפורק. הוא אומר, אבל הרב עובדיה, אתם חושבים, היה עושה את זה כל הערב. הוא אומר, אני פעם אחת נסעתי, כבר הגעתי בסוף, בערב קר, בלי כוח. הוא אומר, הוא היה מגיע בסוף הערב, מה אתם חושבים שהוא יושב ועושה? יושב וכותב עוד כמה תשובות ביביע אומר. ולמחרת יש לו עוד סריה, עוד סדרה של שיעורים שהוא צריך למסור ביום, בלילה, חוץ מהעיסוקים שלו, בתדים, שאלות מכל העולם שהיה לו. אבל לא עניין אותו כלל הציבור, לא עניין אותו אני אלמד את עצמי. כלל הציבור, איפה הם? איפה שולחים את הילדים ללמוד? מה יהיה איתם? מה יהיה עם הדור? זה הגדלות של מנהיג בישראל. לדעת ללמד את העם, ללכת ולראות מה הלאה. לא לחיות רק את ארבע עמותיו. אבות הלבבות אומר, אדם שיש לו יהלום אחד,
כמה שהיהלום יהיה יקר, שיהיה יקר היקרים, אבל יש לך יהלום אחד. אבל אדם שהוא מתעסק עם הרבה יהלומים, גם אם היהלומים האלו הם פשוטים, אבל זה הרבה יהלומים, זה הרבה. אז הוא אומר ככה המעלה של המזכה הרבים. אומר, אדם שדואג רק לעצמו, אז גם אם הוא יעשה את עצמו האדם השלם, והאדם שהקדוש ברוך הוא הכי מרוצה ממנו, אבל זה יהלום אחד יקר. אבל אדם שלא דואג רק לעצמו, והוא דואג שיהיה עוד הרבה יהלומים, אז הוא זה מזכה את הרבים. וזה הרב עובדיה שדאג שיהיו עוד הרבה יהלומים בעולם. כל תנועת התשובה ותלמודי תורה ומקוואות בלי סוף שנפתחו, זה לזכותו. זה הוא הגבר, הוא קם על שהלך וכיתת את הרגליים, וזה דברים שאנחנו לא יכולים לדעת אותם, אבל זה רק הקדוש ברוך הוא שהוא צופה ומביט עד סוף כל הדורות. הוא יכול לדעת כמה פירות ופרי פירות מה שהרב עובדיה עשה, מה שהרב עובדיה ישב ודרש. אי אפשר לדעת. לפעמים דיבור אחד שבן אדם מדבר, דרשה אחת שבן אדם מדבר, וגם לא כל הדרשה, חלק מהדרשה שאתה מדבר, אתה לא יכול לדעת מה זה עושה. רב שלום שבדרון סיפר שפעם אחת הוא היה שבת כמדומני בקריית גת. זאת אומרת שבאמצע הסעודה, אז הגיע לשם איזה גבאי של בית הכנסת, ואמר לו, כבוד הרב, אני רוצה שתבוא תדרוש אצלנו. אז הוא אמר, אני לא התכוננתי לדרוש באותו מקום, אבל לא היה לי משהו מסודר. אבל אמרתי, טוב, אתה לא יכול לסרב, יהודי בא, רוצה לעשות שיעור תורה, והוא אומר כבר שהוא קרא לאנשים ופרסם, אני לא יכול לסרב. אז הוא אמר, טוב, אני אלך, ומה שיהיה יהיה, מה שיצא, השם ישים את הדברים בפה. אז הוא אומר, הלכתי לשם ודיברתי, טוב, כמובן, דרשה שאתה מכין, דרשה שאתה ככה, קוראים לך מהרגע להרגע, זה לא אותו דבר. רב שלום שבדרון לא היה צריך להכין, כי הוא היה מלא וגדוש. אבל הוא אומר, דיברתי. הוא סיפר שבין הדברים, אז הוא סיפר שם לאנשים, אומר, אתם יודעים רבותיי, פעם לא היה מושג שהאנשים היו עושים בת מצווה, אירוע של בת מצווה, לא היה מושג כזה. הוא אומר, אז מה קרה? אז איך פתאום זה נכנס? אמר, אני אגיד לכם, פעם לא היה קנאה בין הבנים לבין הבנות. היו עושים בר מצווה, עושים אירוע, הבת לא הייתה מקנה. למה? כי היא יודעת. מה הקשר? מה אתה רוצה? למה לך יהיה בר מצווה? בבת מצווה? לכבוד מה? מילא הוא מניח תפילין. את, אין לך תפילין. אין לך תפילין, אז הוא תשקוט הארץ. היא מבינה שיש הבדל בינה לבינו. אומר, אבל עם השנים, אז כבר הבנים הפסיקו להניח תפילין. אז כבר אין הבדל בין הבת לבין הבן. אז הבת אמרה, רגע, למה לך עושים ולי לא? אז הבת, טוב, את צודקת, גם לך צריך לעשות אירוע. והוא המשיך, וכל האנשים ככה נהנו מהבדיחה. הוא אומר שכמה שנים אחרי, אז פגש אותו יהודי. הוא אומר לכבוד הרב, אני רוצה להגיד לך שהבנים שלי כולם מניחים תפילין והתחזקו, וכל זה בזכות הדרשה שאתה דרשת אז על הסיפור הזה. הוא אומר, סיפור, זה בדיחה. הוא אומר, אבל אני שמעתי את זה, חזרתי הבית ואמרתי, אם ככה אז אצלי צריך להיות הבדל. הבנים צריכים להניח תפילין, אין כזה דבר שלא יניחו תפילין. וזה גרם שהניחו תפילין. אז הוא אומר, תראה מה זה, מה סיפור, בדיחה, לא יודע מאיפה זה בא. אומר, אבל תראה מה זה פועל, מה זה עושה. אין דבר שהולך לריק. כל דבר שאתה מדבר, הדיבורים יש להם השפעה, יש להם כוח. זה הרב עובדיה, ההשפעה שלו לדורות. זה המוסר השכל שאנחנו צריכים ללמוד לעצמנו, שאדם יכול להעיר דברי חכמים, אם בנחת הם נשמעים. ואדם יכול להציל הרבה דברים. הרבה פעמים אדם עושה דברים מחוסר ידיעה. כשאתה מעיר לו בצורה יפה, בצורה מכובדת, אז הוא מקבל, אתה מרוויח. את האלוקים יתהלך נוח, ויולד נוח שלושה בנים. כתוב, הכלי יקר מביא שהקדוש ברוך הוא אמר, ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ, לשחט כל בשר אשר בו רוח חיים. אומר הכלי יקר, למה הקדוש ברוך הוא הביא דווקא מבול? אומר, ואני הנני מביא את המבול מים, טעם לדינם של דור המבול. דור המבול היה להם חטא של עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אז לטעם, לפי הטעם של עבודה זרה,
בעבודה זרה כתוב, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם ברות ברות נשברים, אשר לא יכילו המים. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אתם לקחתם, הלכתם לחצוב לכם ברות נשברים, הביא להם מים אחרים. גילוי עריות, כתוב שמי שעובר על גילוי עריות, מיטתו בחנק. והגמרא אומרת בכתובות שגם אף על פי שבדין בטלו, אין לנו היום בדין, אבל דין ארבע מיטות בדין זה לא בטל. אז הגמרא אומרת שמי שהתחייב חנק, מי שעבר על עריות הוא מתחייב חנק, אז הוא תובע בנהר. אז לכן כתוב על זאת, תתפלל כל חסיד אליך לעת מצו, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. הגמרא בברכות דורשת לעת מצו, זה אישה. אז על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצואו, שהוא לא ייקשל, שלא ייקשל באישה, חלילה. וממילא רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו, הוא ינצל מהשטף מים רבים. אבל אדם שאין לו את האדם שלא שומר על עצמו, אז דין הארבע מיטות זה לא בטל. הוא אומר, היה גם כן את העברה של הגזל. לא נחתם גזר דינם רשי מביא, לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. אז באמת זה קשה. כי רשי לפני כן מביא, ותשחט הארץ כי ישחית כל בשר. הקדוש ברוך הוא אמר, קץ כל בשר בא לפניי, כי מלא הארץ חמס מפניהם. הדור היה מלא בזנות, היה מלא בהכל. אבל על מה היה, מי חתם על הצ'ק? זה הגזל. לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. למה? כתוב במדרש שאין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. כשיש איזה גזר דין על האדם, זה הקדוש ברוך הוא לפני כן לוקח לו את הממון, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, לוקח לו כופר נפש, אבל למה לפגוע לו בנפשות? כל זה כשזה באמת הממון של אותו אדם. אבל אם זה לא ממון של אותו אדם, אז מה תיקח לו? זה לא ממון שלו. אז זה נכון, היה הרבה עבירות שמה, היה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, כל זה אתה יכול להסתדר איתו, קח לו, תפנצ'ר לו, תעשה אותו עני, עני חשוב כמת. אבל ברגע שהכסף לא שלו, אז מה אני אקח לו? זה לא שלו בכלל. אז אין כאן שייכות, אז לכן לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. הגזל זה היה החותמת. אומר הכלי יקר, הגמרא אומרת שכשהגשמים יורדים, אין כל טיפה נוגעת בחברתה. זה גמרא בסוף פרק ראשון של בבא בתרא. אין כל טיפה, כל טיפה היא יורדת בפני עצמה. אנחנו רואים גשמים יורדים, אבל כל טיפה יש לה את נקודת היציאה שלה, היא לא מתערבבת עם חברתה. הגמרא אומרת שאם היה שתי טיפות שמתערבבות, זה מבול לעולם. בדור המבול, אז הם כן לקחו, הם היו גוזלים אחד את השני, נכנסים אחד לתחום של השני. אז כשהם נכנסים לתחום של השני, אז גם כן המים שירדו, השטף מים רבים, כל טיפה נכנסה לחברתה, ואז זה גרם, אנדרלמוסיה, זה גרם את הערבוב שבא לעולם. זה בדרך, מעניין לעניין באותו עניין, הבן איש חי בפרשת מצורע מביא שהמצורע צריך לגלח את השערות. הוא אומר למה? מה העניין בתגלחת הזאת? אז הוא מביא שכתוב, למה, מה המצורע? על מה באה הצרה? בגלל שהוא מוציא שם רע, מדבר לשון הרע. למה הוא מדבר לשון הרע? כי הוא חושב שפלוני עשה לי ופלוני ייקח לי את הפרנסה שלי וזה יגזול אותי. אבל אם אתה יודע באמת שאין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה, אף אחד לא יגע, ומה שמגיע לך, אף אחד לא יצליח לקחת לך. אז אולי מדבר לשון הרע. מה גרם לו לדבר לשון הרע? חיסרון האמונה. אז אומרים לו, תגלח את השערות. והגמרא אומרת, גם שם בבבא בתרא, שכל שערה שבגוף, אז יש לה את הגומה שלה, יש לה את מקור היניקה שלה. אין שתי שערות יונקות מגומה אחת. אומרים לו, עכשיו תגלח, ואז כשזה מגולח, רואים כל גומה וגומה ניכרת בפני עצמה. אומרים לו, מה אתה הלכת ופטפטת? תסתכל את הגומות שלך. תראה שכל גומה יונקת משלה. הוא לא לקח לך ולא עשה לך. יש מישהו סיבב את הכל מלמעלה. ככה אומר הבן איש חי. אז אותו העניין כאן גם כן. אומר הכלי יקר, בא להם המבול בגלל השטף מים רבים הזה. השטף מים רבים בא בגלל שכל אחד נכנס לתחום של השני. אז גם המים התערבבו אחד עם השני, וזה מה שמביא את המבול לעולם. המדרש מביא שכשנוח הכניס מכל החי, מכל בשר, באו אל נוח אל הטבע, אז הגיעו גם כן השדים. השדים גם כן רצו להינצל. אמנם השדים, הגמרא אומרת בחגיגה, שיש להם גם כן כנפיים, כמו מלאכי השרת, אז הם יכלו לעלות מעל העננים.
אז נו, אז מה הבעיה? אז למה הם צריכים להיכנס לתוך התיבה? איפה ישבו? אז אומר, מה ישבו שם? מעל העננים, מעל איזה ענן, יתעלו. אז אומר רב חיים קניבסקי, זה נכון, הם יכולים לעלות למעלה ואז הם ינצלו מהמבול, אבל הגמרא אומרת שהם גם כן אוכלים ושתים כמו בני אדם, והם לא יכולים לצום שנה שלמה. בבסל היה צם שבוע, אבל שנה, מי יכול לצום? גם שד לא יכול לצום שנה. אז בשביל זה הם היו צריכים להיכנס לתוך התיבה. כשנוח הכניס את השדים, בא לסגור את התיבה, הגיע אדון שקר. אדון שקר רוצה גם להיכנס לתיבה, אם לא, אז איך הוא יחיה? אמר לו נוח, אני קיבלתי ציווי להכניס לתיבה רק מישהו בן זוג. אין פה משפחה חד הורית, לא נכנסים פה, צריכים פה שניים. אמר, הלך לחפש ברחובות, איזה שמטס הוא יכול למצוא שיכניס איתו, מצא את הפחתה. הפחתה, הפחת, זה המלאך שממונה על החיסרון, שאיפה שבן אדם ישים בו יד, מפסיד. אמר לו, רוצה להיות בן זוג שלי ואנחנו ניכנס לתיבה? אם לא, שנינו הולכים לאיבוד. אמר לו, מה אתה נותן לי בעד? אמר לו, אני עושה איתך הסכם, שכל מה שאתה מרוויח, אני נותן לך. כל מה שאני מרוויח, השקר, מה שאני מרוויח, אני נותן לך. עשו הסכם חתום שהשקר לא יכול להגיד שזה זיוף, ושניהם נכנסו לתיבה, שניהם ניצלו. אומר החפץ חיים, תשמע טוב, עד אותו דור, ככה הוא אומר, אז בן אדם היה יכול לעשות גזל, היה יכול לעשות חמאס, הוא היה מרוויח, היה יכול לחיות גם כן כמו מתושלח. הוא יחיה הרבה זמן עם הגזל, הוא לא יפסיד. אבל מאותו זמן שהשקר השתדך עם הפחתה הזה, עם הפחת, אז אין אדם שמרוויח מגזל. כי כל מה שהוא מרוויח, הפחת לוקח את האחוזים שלו, ואחר כך גם בא זה ויחסה על זה. גם החלק הטוב, שהוא הרוויח ביושר, גם הוא מתערבב עם הפחת, וכבר כמעט שניתנה רשות, אין לו מבחין בין טוב לרע. אז גם אדם, ככה אומר החפץ חיים, גם אדם שנראה לך שהוא מרוויח בגזל ובעורמה, עושה עושר ולא במשפט, בחצי ימיו יעזבנו, באחריתו יהיה נבל, נראה לך שהוא מרוויח. אז כאן הקדוש ברוך הוא מפנצ'ר לו, כאן לוקח לו, כאן יש לו, הלך לו זה ב-7,000, כאן ב-10,000, והוא לא שם לב, זה הבעיה, אין לי שמה לב. זה אדם צריך לדעת מוסר. פעם אמר לי, הסבא בנימין, שיהיה בריא. א', ב', ג', ד', אמונה, ברכה. גזל, דלות. אמונה, יש בה ברכה. גזל, בן אדם לא מרוויח. למראית העין, השקר עובד עליו. כן, אתה מרוויח, תעשה קומבינה, תעשה קומדעת. זה קשקוש, אחר כך בן אדם וישמע אחרי כל רעש גדול, הכל הלך לאיבוד. בסוף הפרשה, ובזה נסיים, ויחל נוח איש האדמה ואיתה כרם, ויחל נוח. אומר רש"י, נעשה חולין, זה נטיעה של חולין. ויחל נוח איש האדמה, עשה עצמו חולין, שהיה לו לעסוק תחילה בנטיעה אחרת. היית צריך לעסוק במשהו אחר. לך תקומם דורות עולם. מה אתה מתעסק עכשיו בקרם, ביין? אז ראיתי, הביא את זה הרב שלנו, רב שמואל בצלאל, הביא את זה בספר שלו בשם רב שמחה וסרמן. ומעניין שהיום היה היורצייט של הרב וסרמן. זה הבן של רב אלחנן וסרמן. רב אלחנן וסרמן, השם יקום דמו, הוא נהרג על קידוש השם בשואה. היה לו בן, רב אלעזר שמחה. אני סיפרתי לכם, רב אלעזר שמחה הזה, הוא עלה לארץ, הוא היה בארגנטינה שנים רבות, ושם ממש קומם דורות עולם. עשה מהפכה של ממש שם ביהדות, עלה לפה לארץ. כאן בארץ, אז הוא למד חברותה עם, היה חבר כנסת, לורנץ, שלמה לורנץ. היה חברותה שלו שנים רבות. עם הזמן הם כבר הגיעו לגיל, אז הם קנו חלקה אחד ליד השני. הוא, לורנץ, הוא נפטר בראש חודש חשוון, באלף חשוון. הרב וסרמן נפטר בבית חשוון. הרב וסרמן אין לו ילדים. הוא, הבנים של לורנץ, הם לא עולים באלף חשוון לקבר, כי זה ראש חודש. אז הם באים בבית חשוון. והם, זה יצא ככה משמיים. הם באים, הם צמודים, עוברים אחד ליד השני, אומרים קדיש גם על זה, אומרים קדיש גם על זה. הם באים בבית בשביל אבא שלהם, אבל זה יצא ככה, ככה הקדוש ברוך הוא סידר את הדברים. אז הוא אמר, על ויחל נוח איש האדמה. זה אמת, הוא אומר, אני מבין, ככה הוא אומר, אני מבין את נוח. נוח ראה את הדור שלפני המבול. עכשיו הוא יוצא, הכל נמחק. וימח את כל היקום.
אמר, אתה קשה להבין, אבל זה צריך המון מחשבה בשביל להבין מה בן אדם שראה את הדור לפני החורבן, ובן אדם שעכשיו יוצא ורואה דור של חורבן, מה הוא... אז הוא אמר, זה בחינה כזאת של תנו יין, תנו שחר לעובד ויין למרי נפש. בן אדם שהוא מר נפש, אז הוא רוצה קצת להשכיח את היגון ממנו, אז הוא שותה יין, ככה שותה, קצת, שיהיה לו פורקן. הוא אומר, ועל זה התורה אמרה, ויחל נוח, עשית את עצמך חולין. למה אתה מנהיג דור? למה אתה הולך ועושה? נכון, ראית חורבן, אבל ממך אנחנו טובעים יותר. דווקא עכשיו, בזמן שאתה רואה חורבן, אתה צריך לחשוב קדימה. אתה לא צריך לבכות על העבר, אתה צריך להתחיל להתפלל על העתיד. תחשוב מה הלאה, איך אני הולך ומקומם, איך אני הולך ונוטע, שתהיה נטיעה לדורות, לא של יין. אתה הולך לבנות עכשיו את כל העולם. מזה, על זה תחשוב. אז הוא מספר שמה, שהרבי מצאנז, זכר צדיק לברכה, ששרד את השואה, היה איש אלוקים קדוש. אשתו ו-11 ילדים נהרגו בשואה. כשבחודשים האחרונים הם היו בשואה, והם כבר שמעו את ההפצצות של בנות הברית, הם הבינו שזהו, הסוף קרב, והם, ברוך השם, הם הולכים, הקדוש ברוך הוא הציל אותם. אז הוא אמר שם, היה יעקב נרוב, הוא אמר לו, הרבי מצאנז אמר לרבי השני, אומר לו, תשמע, עוד מעט הולכים להציל אותנו. וכשיצילו אותנו, אז יבואו הרבה אנשים, יבואו נשים, גברים ונשים, ירצו להתחתן. ירצו להתחתן, צריך להקים מקוואות. בוא נלך לחפור מקוואות. הוא אומר, בידיים פצועות, בידיים של עור ועצמות, עם כלום, איבד שם את אשתו והילדים. מה הוא חושב? בוא נשב ונבכה על נערות בבל. על מה שהלך הוא, הלך זה, והלך זה, והלך זה. הוא אומר, זה לא מעניין אותי, אני צריך לחשוב קדימה. הוא אומר, בידיים שלהם חפרו מקוואות. הוא אומר, וככה היה באמת, מיד כשהסתיימה המלחמה, באו כל מיני, אנחנו רוצים להתחתן, רוצים להתחתן. היה צריך מקוואות, הוא אומר, היה צריך. הוא כמו חכם עדיף מנביא, ידע מה אני צריך לעשות. תחשוב קדימה, אל תאבד את האמונה שלך בזמן, נכון? אבל מנהיג דור מקבל כוחות מיוחדים. רב גרוסמן סיפר על הסבא שלו, רב יצחק דוד גרוסמן, וזה הסבא של הרב גרוסמן הזה. הוא אומר שהוא היה אצל בית אהרון מקרלין. הוא אומר, והוא נפרד ממנו מחוץ לארץ, ועלה באונייה לארץ ישראל. הוא אומר, היה יום שישי, והייתה רוח שערה, הייתה שמה שערה גדולה בים. הוא אומר, והייתה אונייה ממול. הרוח שמה שיחקה איתם כך שהיא רוצה. הוא אומר, ופתאום בא גל ורוח, ו... שתי האוניות נפגשו, אומר, האונייה שממול עלתה על האונייה שלהם, והאונייה שלהם כבר הייתה ככה שוקעת. אומר, יום שישי, והתחילו צעקות. אומר, ורב החובל, זה של האונייה שנמצאת למעלה, היה רשע גדול, הוא הוריד חבל ואמר, לפה עולים רק גויים, יהודים שישארו למטה, שיתבעו. אומר, והיהודים שלמטה, הוא היה שם, וישאר יהודים, והם מדוכדכים, עד דכדוכה של נפש. אין מה לעשות, אתה לא נמצא פה בלב ים, גלים, זה עניין של זמן, זה כמה שעות, וזהו. והאונייה כבר שוקעת, והם, והאוניות מחוברות, האוניות תקועות, והם מצילים את עצמם, עולים, עולים, עולים. אומר, עבר כמה שעות, יום שישי האשכנזים, אז הם אומרים, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, גמרו גאולה השם אשר גאלה מייצר, את המזמור שאנחנו אומרים בפסח. הם אומרים את זה כל יום שישי, לפני תפילת מנחה. אז אומר, הסבא שלו מסתכל על השעון, מסתכל על השמש, רואה שהשמש מתחילה, אומר, טוב, צריך להתכונן לשבת. מה שבת עכשיו, מה שבת, אנחנו לא יודעים, חיים ומוות. אומר, הוא לבש את הקפוטה שלו, של שבת, וניגש ככה, אין שם עמוד, אבל הוא מתחיל להגיד בכוונה גדולה, הודו להשם כי טוב, יאמרו גאולה השם אשר גאלה מייצר, הוא אומר את זה ככה. וכל האנשים מסתכלים שם, הם לא מבינים, הם יהודים כמוהו, אבל מאיפה לקחת את הכוחות האלו? מאיפה השלווה הזאת? אנחנו לא מבינים, לא יודעים בכלל מה ילד רגע. הוא אומר, הוא ימשיך שם, יעלו הרים, ירדו בקעות, עד שהוא אומר, יקם שערה לדממה ויחשוג עליהם. הוא אומר, פתאום, באה רוח, העיפה את האונייה העליונה ששכבה על האונייה שלהם, הוא אומר, הפכה את האונייה, הוא אומר, האונייה שלהם עלתה, האונייה היא שקעה במצולות. הוא אומר, תוך כמה רגעים האונייה היא נמחקה לגמרי, היא וכל אשר לה. והוא אומר, הם עלו
וזהו, ויהמוג עליו. שקט הים, רוגע הים ויבל, הפליגו, הגיעו לארץ ישראל, הגיעו לחוף מבטחים. אומר זה החוכמה, כשבן אדם נמצא, גם בזמן שאתה נמצא, שאתה כבר כביכול, אתה רואה את החורבן, אל תבכה על העבר של החורבן העבר, תתחיל להתפלל על העתיד ואל תאבד את האמונה שלך. וזה המוסר שאנחנו לומדים. ויחל נוח, תמיד להיות במצב של התחלה, אבל לא נטיעה של חולין. להתעודד, קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. לפעמים, בן אדם מקווה אל השם, כבר אין לו כוח, כי תוחלת ממושכה מחלת לב. אז אומרים לו, חזק ויאמץ ליבך, לך, לך לרופא לב, תחזק קצת את הלב שלך, ואחרי זה עוד פעם, קווה אל השם. קווה, יחזור ויקווה. השם ישיע אותנו ונזכה בעזרת השם לישועות ונחמות. לראות בעזרת השם את פניו המהירים של מרן הרב עובדיה בתחיית המתים בקרוב ממש. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.